1, 2, בום. מה שלומכם? איך אתה מרגיש? אז אתם הגעתם לקליניקה שלי בגלל משהו מסוים? צריכים הבחנה קטנה או משהו כזה? רשות האוכלוסין וההגירה, אני מבטיח שאני עשיתי את כל האישורים, לא לעצור אותי בבקשה, אדון. אוקיי, בוא נראה מה יש לנו, אני רק ברשותך. ברשותך. למה? כבר רצית, יש לנו מישהו. או, מעולה. בום! יש פה בעיה בעיניים, אני כבר אגיד לך איך אנחנו מתקנים את זה. בום! אני יודע מה הטיפול היה מטיפטיבי בשבילך. אתה רוצה גם רגע, אני קודם כל מתקן את האח שלך? זה מיטי שלוש צעד. אם אתה שכן, אתה יכול להגיד את זה? בואי. אני חמישה, עובד שלוש. אוקיי. הכיפה שלי. הכיפה שלך, ככה, אני לוקח כיפה. אני מתקן עיניים, בעיה, תראה איך אני מסדר עיניים. רגע אחד. כן, כיפה. אני מסיק את הכיפה, אני מסיק כיפה לראש. הנה, הנה, אני מסדר כיפה. או, מעולה, בסדר. מעולה. עכשיו אני צריך שאתה תגיד אה חזק. אולי אתה תגיד אה חזק. מצוין, נראה לי אתה מרגיש טוב. מה אתה אומר? אתה מרגיש טוב, אה? אנחנו צריכים אותו בטוח. אני אומר לכם מה יש פה. בסדר. ילד זה צריך לקבל 9 פעמים ביום סוכריית דיגום. רק ככה, זה מרשם אני נותן את המין בריא. בריא אבל עם חורים. לא מפשוטן. לא, אני לא רואה לך, אני רק במין אותי. בואו אני אמרה לכם מה יש פה. קודם כל, ברוכים הבאים לאגם דבר הקוראים שלנו. ילדים, אתם יודעים מרים רגל דבר הקוראים ככה? מצוין, מצוין. אני בודקת אתכם אם משהו לא בסדר, אתה יכול לעשות אה חזק? ביי!
Thank you.
4 ביום, זה מה שיכול לעזור להם. בואו נמשיך להיכנס בבית. חברים, ברוכים הבאים בקליניק של דוקטור ג'ינון ליץ. רגע, כן, רגע, רגע. Thank you.
סבא, סופר לא מכיר, מרש מלא. בדרך כלל לא מצלמים one shot בכל אף אחד. אתה יכול...